3, מכבי נתניה לוקחת אליפות ומוטה לשפיגלר חתום על המשפט הנצחי נתניה ועוד 15. מאז ליטשו הרבה יהלומים בעיר, אבל ארון הגביעים נותר שומם. עד אתמול. נכון, זה רק גביע הטוטו, ובכל זאת, יונתן כהן ועומר בנוביץ' מתרגשים עם מכבי נתניה. כשירדנו ליגה, הקמע בכה. עכשיו הוא מחייך סוף לסוף, נכון? כשירדנו ליגה, הוא בכה ילד. סוף לסוף אנחנו לא יושבים. היסטוריה, תן לי שיטה, תן לי שיטה. מכבי נתניה שוב מחזיקה בתואר אחרי 22 שנים. אתה מצלם, יראו את זה בערב? יראו, יראו. זאת הקבוצה הכי טובה בארץ, ויש עוד 15. כך זה נראה ב-83 עם עודד מכנס, דוד לביא, משה גריאני, בן אילם, חיים בר ושאר היהלומים של נתניה. היום מדברים על אורן ניסים, לירון וילנר ואבי פרץ. נכון, מדובר בגביע הטוטו, אבל מבחינת ראובן עטר, אחד שכבר עבר משהו בקריירה שלו, זאת רק ההתחלה. אני שמח מאוד כמאמן תואר ראשון. יש לנו למעשה העונה הזאת שלושה דברים אנחנו הולכים. אחד זה קודם כל עלייה, השני זה השגנו כבר עכשיו גביע הטוטו, והשלישי זה גביע המדינה. אחת אחת הייתה התוצאה בתום 90 דקות. בדקה ה-35 זה היה אבדול עזיז, ובמחצית השנייה כפר סבא השוותה משער של דה סילבה. עוד 30 דקות עברו ללא שערים, כשהגיעו הפנדלים, אלה היו הדקות של שוער נתניה. הפנדלים זה הרבה מזל. יש קצת יכולת גם, אבל אני אומר עוד פעם, פנדלים... צריך מזל, צריך מזל, כי זה עניין של מילימטרים לפה או לפה. איפה חוגגים בנתניה בימים האלה? קח אותי לאן שאתה רוצה, לא יודע, לאן שיקחו אותי אני אלך. זה התחיל עם עצירת הפנדל של דה סילבה. הבועטים של נתניה עשו את העבודה, וכששלב מנשה עמד מול פרץ, פרץ ידע בדיוק מה לעשות כדי להביא את הגביע לנתניה. אני חושב שהיה משחק ברמה של ליגת העל היום. כפר סבא הוכיחו, כל פעם הם מפתיעים אותי מחדש, כל פעם אני חושב שהם טובים, אני רואה שהם יותר טובים. יש הקבוצה מצוינת, אבל מולם גם עמדה קבוצה טובה. הרבה יותר קל לפרגן אחרי ניצחונות, גם בכדורסל רוצים גביע.